Avi Bar-Lev. Welcome to Beit Shemesh. Avi is an EMT who works at a boarding school for teenagers that are struggling with disciplinary problems. He's married, has three children of his own, and has always wanted to be the person who knows what to do in an emergency situation. אני הגעתי לאיחוד הצלה בשביל להתנדב, בשביל לדעת מה לעשות ברגע הנכון. יש לי חלק גדול מהחיים שלי זה בני נוער. ואני נתקלתי בכל מיני מקרים שלא כל כך ידעתי מה לעשות. וזאת הסיבה שהגעתי, בשביל לדעת מה לעשות בזמן הנכון במקום הנכון. הייתי במרכז הארץ, קפצתי לאפליקציה מקרה, הפצוע קשה, הייתי קרוב, הגעתי ראשון, הצלתי חיים. אם אני לא הייתי מגיע, אני לא יודע איך זה היה נראה. ו-90 seconds of life saving. See you next time!